שליטה, על הדברים החזקים היוצאים מליבו, נרסים לליבם. היום בעזרת השם אנחנו נמשיך לדבר בנושא שהתחלנו לדבר עליו כבר בשיעור הקודם, אבל אתם יודעים, מוריי ורבותיי, יש מצוות שהם מוציאים מעל האדם כל מיני פחדים, כל מיני דאגות, כל מיני מחשבות לא טובות, כל מיני עצבויות, שבדור הזה הוא מצטיין בנושא הזה בצערנו הרב, כן? ומהו הדבר? איזה מצווה היא באמת סגולתית לאדם? שהיא מוציאה מעל האדם כל מיני פחדים ומחשבות לא טובות, נטילת ידיים של הבוקר. על ידי שאדם מקפיד ליטול את ידיו כל בוקר, על ידי כך השתבח שמו האל הטוב והרחמן, יסיר מעליו כל מיני פחדים ודיכאונות וחרדות ודברים לא טובים. רגע, הכל נדבר. לכן, מאיפה בכלל יש לנו את המקור למושג הזה של נטיית ידיים? זה דינא דגמרא. גמרא במסכת ברכות דף סמך א'. מה שמה אומרת, אדם קם משנתו בבוקר צריך ליטול את ידיו. עכשיו, ודווקא לסירוגין, ולמה דווקא לסירוגין? משום שידוע משום רוח רעה ששורה על ידיו של האדם. ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, זה שלוש הפעמים. עכשיו, מוריי ורבותיי, חי וראי היקרים, יש לנו דבר שצריך לשים לב אליו מאוד. אם אותו אדם, תקשיבו טוב, אם אותו אדם ישן עם כפפות, והוא היה לו קר בלילה, ישן עם כפפות, האם בבוקר הוא צריך ליטול את הידיים או לא? שהרי אחד הטעמים זה משום הנקיות, וברגע שאדם ישן עם כפפות, אז ממילא אין לו את הבעיה של נקיות, בגלל שגם אם הוא נגע במקומות מכוסים בזמן שהוא ישן, זה עם הכפפות. אבל להלכה, גם אם אדם ישן עם כפפות, חייב ליטול את הידיים. למה? משום שידוע מוריי ורבותיי, שעצם זה שאדם ישן, רוח רעה שורה על ידיו. רוח רעה שורה על ידיו. נכון, מר זה שלא בדרגה של פעם, נכון? ועדיין יש רוח רעה. ככה שמעתי מרבי משה צדקה. שם מרחם עלינו. רחשטות. מוריי ורבותיי, אדם שהיה ער כל הלילה, האם הוא צריך ליטול את ידיים בבוקר או לא? עשה נשמר, כל הלילה למד תורה, לא הלך לשחק עכשיו בוקר. התשובה היא מחלוקת להלכה, גם אדם שלא ישן כל הלילה ייטול ידיים, אבל בלי ברכה. ייטול, אבל בלי ברכה. ולמה? משום שעצם זה שעבר עליך הלילה, אז תיטול. אבל אותו אדם לא ישן, מה התשובה היא לכך? כמנהג העולם, לכן ייטול בלי ברכה. מה? מתי? לפני עלות השחר או אחרי? לפני עלות השחר או אחרי? גם ייטול בלי ברכה. נמנום לא נחשב לשינה. לא. צייר שנת קבע ששורה במיטתו ממש. עכשיו, כן, עכשיו כל שכר, עכשיו אמרנו בשיעור הקודם, תמיכה וקרית. יש בזה מחלוקת משולשת, אבל חצי שעה, בסדר. לא. עכשיו מוריי ורבותיי, אמרנו שצייר ליטול את הידיים דווקא בכלי. דווקא בכלי. לא יועיל לאדם לשטוף את הידיים תחת הברז. אם אין לי כלי בבית, יש לי רק כוס חד פעמית, או כוס קרטון, זה מועיל לנטיית ידיים או לא? לא פגומה, כן. לא פגומה, הנה, כוס קרטון, איוה. כן, מועיל. יפה מאוד, מועיל. למה? בגלל שזה כן ראוי להשתמש את זה רב פעמי. נכון שאפשר להשתמש את זה רק חד פעמי, זה כוס חד פעמי, אבל הוא כשל עצמו אפשר להשתמש את זה כמה וכמה פעמים. ודאי, יש רביעית, מה? 81 גרם יש לך בכוס. לא, אני מדבר על כוס רגיל, שהוא מחזיק מינימום 81 גרם, שהוא בוודאי שהוא מועיל נטיית ידיים של הבוקר.
עכשיו, כן, זכות השיעור תורה יהיה לפועתה השמה של התינוקת, של הילדה, הודיה, בת שרה, שהשם יתן רפואה שלמם. רפואת הנפש, רפואת הגוף לאלתה, הוא קרום, מתבשר בשרות טובות, הם בתוך שם, כמו ישראל, אמן כן עצום. להבדיל, להבדיל, נעשה בסוף השיעור תהיה לי משמעת. עכשיו, מורי ורבותיי, מה היה הדין לגבי נטיית הידיים של הבוקר? שקית ניילון, האם הוא הלכה לקלי? אין לי קלי, שקית ניילון. משום שבשביל שזה יחשב לכלי צריך שני תנאים. תנאי ראשון שזה מחזיק רביעית מים. תנאי שני שיש לו מושב. השקית היא מחזיקה רביעית מים? כן. יכולה להכלס הרבה, אבל הבעיה היא שהיא לא עומדת כשל עצמה. לכן צריך לטעות את הידיעה עוד פעם. למה דווקא לסירוגין? משום... אז הנה, לסירוגין, נטיית ידיים של הבוקר חייב שיהיה דווקא לסירוגין. ולמה דווקא לסירוגין? משום כתוב, תראה, הבן ישחי כותב, שהתאומה, אדם שופך על יד ימין, אופס, התאומה קופצת ליד שמאל. הוא נוטה על יד שמאל, קופצת ליד ימין. ככה שלוש פעמים קופצת מצד לצד, אחרי שלוש פעמים כבר היא לא יכולה לקפוץ, היא נופלת מעל האדם. ככה כותב הבן ישחי. ובלחם זה לא רוח רעה. זה ניקיות. שם הורי ורבותיי, תקשיבו טוב, שאדם צריך תמיד להקפיד שהוא נוטל את הידיים דווקא להתחיל ביד ימין ואחר כך לטעות יד שמאל. מה הידיים הוא אדם שהוא שמאלי? מה זה אדם שהוא שמאלי? לא שהוא שמאלני, שמאלי, כן? הוא כותב ביד שמאל. האם עכשיו אותו אדם שהוא כותב ביד שמאל, שאז הימין שלו זה יד שמאל, באיזה יד הוא יתחיל לטעות את הידיים? בימין של כולם? או בשמאל, אבל הוא שמאלי. תשובה היא לכך, לא משנה אם אדם ימיני הוא שמאלי, אלא תמיד נוטה את יד ימין. למה? ימין אדוני רוממה, ימין אדוני שחי. נכון, ימין אדוני רוממה, ימין אדוני שחי. לכן גם אדם שהוא... כן. מורי ורבותיי, תראו, הגמרא אומרת, ועובר לעשייתן. זאת אומרת, כל מצווה שאדם בא לקיים, קודם הוא מברך, ואחר כך הוא מקיים את אותה מצווה. לדוגמה, אדם רוצה לנענע בלולב. כל אומר, ברוך אתה השם, כי הוא אומר, נטילת לולב ומנענע. אישה באה להדיק נרות שבת. בבית ברור, אתה השם כן להדיק נר של שבת, מדליקם. אדם מניח תפילין, תפילין. קודם מבאר לאור אותה השם, כן, איך העולם תפילין ואחר כך מניח. חוץ משני מצוות בכל היהדות, כן, עושה את המצווה, מה עם שני המצוות? מצווה ראשונה, נטיית ידיים. קודם הוא קיים את המצווה שנוטה את הידיים, ורק לאחר מכאן מברך. מצווה שנייה, גר. הרי גר בשביל שהוא יהיה יהודי צריך שלוש תנאים. מה הם שלושת התנאים? תנאי ראשון שהוא הכי הכי חשוב, מהו? קבלת עול מצוות. שהגוי הזה מקבל עצמו לשמור שבת, להניח תפילין, לשמור טהרה, ללכת בצניעות, הכל. שטויים כיסויות, הכל כמו ההלכה שצריך. זה תנאי המוביל, לא כמו הרשעים ההורים שרוצים היום לעשות גיור. בכלל בקושי זה לא קבלה ולא עול מצוות ולא בטיח, במייל אפשר להתגייר, חס ושלום איזה התבוללות קשה, חס ושלום יכול להביא לעם ישראל, כן? אלא אנחנו מדברים שאדם ממש נוטה את ידיו, שמקבל על עצמו עול מצוות. אז עכשיו, קודם כל, כלל ראשון בשביל שיהיה גר צריך שלושה כללים. כלל ראשון שהוא מקבל עליו עול מצוות, שמור שבת, תפילין, בית הכנסת, טהרה, אשתו כיסוי ראש, הכל. תנאי שני, ברית מילה. תנאי שלישי, דבילה. עכשיו, הגבר אף פעם לא מברך על הדבילה שהוא תובל במקווה, חוץ אם הוא גר, שאז בפעם הראשונה שהוא תובל, הוא צריך לברך על הדבילה הזאת, ברוך אתה השם, על הדבילה. עכשיו, מתי הוא יברך את הברכה הזאת? מלפני שהוא תבל או אחרי שהוא תבל? אחרי. למה? בגלל, כותב הרמב״ם, כל זמן שאותו הגוי לא טבל, הוא גוי. מתי עונה היהודי? רק אחרי התבילה.
שהוא עכשיו מלפני שהוא תרגיע אשר קיים את ציוונו, מי ציווה אותך? אתה גוי? אתה מוסטפה, אתה עדיין גוי, לא עדיין לא התגיירת. לכן, אותו אדם אתה יברך רק אחרי שהוא טבל, רק אז הוא יברך. כן. מה אתה שואל? מצווה שתי מצוות יחידות שקודם מקיים את הניצב ואחר כך מברך. עכשיו מורה לרבותיי אספר לכם מעשה. תשמעו סיפור כמה אדם צריך לדעת, התחזק באמונה וביטחון בהשם יתברך. אני קודם כל אומר את זה לי שאני קודם מתחזק. שבצענו הרב אנחנו רואים שכל מיני קשיים יש לאדם, כל מיני בעיות, פרנסה. כל מיני אדם ברוך השם דור מצוין, תודה להשם על כל הרחמים והחסדים שהוא עושה במיוחד בדור שלנו. איך שרואים את יד השם כל כך מאחמת, מלטפת את עם ישראל, שומע את עם ישראל, מגינה על עם ישראל, איזה רחמים של, של השם יתברך. ואדם צריך לדעת דבר, כמה שיותר אדם יותר ישים ביטחונו בהשם יתברך, כמה זה אדם מתחזק והתעודד, לכולם קל לומר, זה דור הכי גרוע בעולם. למה? פעם אנשים לא היה להם מה לאכול. אנשים מתים מרעב. לפני 70-60 שנה, היה רעב גדול בארץ. זה לדעת את זה. היום ברוך השם, שפע גדול יש. היום אנשים סובלים מרוב שהם אוכלים. ברוך השם. אז אם כן, מוריי ורבותיי, אדם צריך לדעת שעיקר העיקרים של אדם זה השמחה. היה מספרים פעם אחת, תראו איזה סיפור אפלה ואפלה, שהיה איזה יהודי אחד, איש צדיק, ירא שמיים, שהיה לו 12 ילדים, והיה אוהב אותם אהבה גדולה, והיה אוהב אותם ודואג לכל מה שהם צריכים. והנה, אותו היהודי, היה עובד מהבוקר עד הערב, אבל מצב הפרנסה קשה מאוד, קשה מאוד, לא מצליח לעמוד בזה. והוא גר באיזה כמו צריף, אתם יודעים שאנשים כאלה יש להם פתח אוויר בחוץ. אני מכיר כמה וכמה משפחות שהם גרים כמו מקלט. החלון שלהם זה פס כזה שהוא על המדרכה, על הכביש. אני מכיר כמה וכמה משפחות פה בבית, לא משנה, פה באזורים הקרובים פה. לא 12 ילדים, 10 ילדים, 9 ילדים, כולם אולי באיזה שני חדרים, גרים בתוך, מתחת לאדמה, ופס חלון קטן, שזה המדרכה של המקום שעוברים. כן, כן, פה עכשיו, שנת 2022, זה המצב. ואותה המשפחה, מוריי ורבותיי, היה להם קושי גדול. הנושא של הפרנסה. ומה שהם לא עשו, או לעבוד, אין, לא, לא. יום אחד, אשתו החליטה, אומרת לו, לך לרב, לך לרב, לך לרב, שהרב ייתן ישועה. אמרה, טוב אשתי, פעם לא היה כמו מטוסים, רכבות, רכבים, הכל היה סוסים ועגלות. בשבילו להגיע מהבית שלו לרב, מהעיר שלו לרב, לעיר של הרב, זה 10 ימים הלוך ועשרה ימים חזור, מסירות נפש! מה הוא היה עושה? צריך ישוע? אני לוקח סוס ועגל הנוסע, לקר לילות, הוא מתקפל עם עצמו. נוסע פחדים, מחבלים, שודדים, מה יעשה? עד שהוא הגיע לרב שלו. רק הרב ראה אותו, קיבל אותו בסבר פנים יפות. איזה כבוד עשה לו, איזה מאכלים, וכן ידידי, בוא קודם כל תנוח, אתה רוצה אולי לנוח מהדרך. חימם לו, הדליק לו עצים של חימום. והנה, יום למחרת הרב אומר לו, כן, מה בקשתך? הרב גם היה מחלק מעטפות מדי פעם, לתלמידים. ככה אמר, מה קרה? טרחת מהעיר שלך עד לפה. אמר לו הרב, יש לו 12 ילדים, והוא עובד קשה מאוד לפרנסה, אבל מאוד מאוד קשה. והוא לא מצליח אחרי זה לגמור, תחילת החודש הכל כבר נעלם לו. ולא יודע מאיפה יבוא עזרי, וככה הוא בצער גדול. הרב ראה שהוא כל כך, טוב, הרב אמר, תחכה לי פה. הרב הלך, הביא מהבית שלו תפוח. אמר לו, התפוח הזה פה הישועה שלך תמונה. קח את התפוח הזה, כמה ילדים יש לך? 12 ילדים ואתה ואשתך 14 בבת אחת.
תפוח הזה, כל בני המשפחה יאכלו מהתפוח הזה. 14 נפשות. ופה איך אתה ישועה? מסתכל על הרב, טוב, הרב, אולי יש עוד איזה משהו שהרב רוצה להביא לי? מה? לא, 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 זה הישועה שלך. הרב הזה בנה על איזה מעטפה מהרב, שהרב ייתן לו משהו. אבל הרב אמר לה, הכל בסדר, זה הישועה שלך, אבל תקפיד. כשאתה בא לבית בחזור, כל בני המשפחה, 14 נפשות, אוכלים מאותו התפוח. טוב, בסדר, בסדר. והנה בא לבית, אשתו מקבל 20 יום, יותר, 22 יום, שהוא לא היה בבית. איזה מעטפה, משהו. נו, מה הרב אמר? מה הרב אמר? עשית התפוח, שעות אותו הולך להתרכב. אומר הרב אמר, שכולנו נאכל מאותו התפוח, של כל בני המשפחה, וזה יהיה הישועה. אומרת, מה זהו, זה מה שהוא הביא, כן. אמר, אני מאמינה באמונה שלמה. אמר, גם אני מאמין באמונה שלמה. אם הרב ככה אמר, בטח שזה הישועה. אין ספק. עשיתי דאגה מליבך. השם רחמן, השם טוב ושם חסדן. הנה מוריי ורבותיי, השתבח שמו מלא החמים. אותו האיש לקח את התפוח, טק טק, חותך. חתיכות דקות דקות, ומתחיל לחלק לילדים שלו, וכולם צועקים. אבא תן לי עוד חתיכת תפוח, אבא תן לי עוד חתיכה, למה זה תפוח, תפוח של הרב הצדיק, של גדול הדור, וכולם צועקים, אבא עוד, פתאום בשיא הצעקות שהם צועקים, מי עבר ליד אותו הבית? שר הכלכלה של אותה המדינה, שר הכלכלה, שומע צעקות? מה הוא שומע? אבא חתיכת תפוח, תן לי עוד חתיכה, לא קיבלתי, הוא אכל לי, אמר מה? כל כך עוני בגדול, שובץ באותו הבית, על תפוח קטן, כולם 14 נפשות, כל כך מתלפלים. מחלון ככה מציצי למטה, רואה אותם ככה קופצים. אמר, וואי וואי, לא יכול לסבול כזה דבר. ישר נתן הוראה באותו הערב, שאחד לעוזר שלו, לך, תגיד לאותו היהודי, לבעל אותה המשפחה, מחר בבוקר הוא אצלי, אני צריך לפגש איתו. בוא. והנה אותו היהודי, אותו השר, אותו העוזר של השר, הלך עליו, אמר הוא מחר, טוב, בסדר, אין בעיה. בא אליו למחרת בבוקר, כן כבוד השר, מה בקשתך? אמר לו, ראיתי דבר מזעזע מה שקורה אצלך בבית. אתה חי בתוך מרתף, חלון מסכן. ומה? ילדיך רעבים לחתך תפוח מסכן, עלוב, וצועקים, אבא עוד חתך, אבא עוד חתך. תקשיב, תגיש לי את כל החובות שיש לך. אמר, וואו, כמה חובות יש. הולך וסופר ומונה למעלה מ-400,000 רובל חובות. אמר, החלטנו ועדה של הכלכלה החליטה כזה דבר. קודם כל אתם חייבים לצאת מהבית הזה שאתם נמצאים פה. לא יכול להיות ש-14 נפשות יגורו במקום של מרתף. והקצינו לכם כבר בית מסודר, לרווחה, 5 חדרים, עם 2 מרפסות והכל בסדר. ובנוסף, כל החובות עוברים על חשבון המדינה. כל החובות, 400 אלף דולר, רובל, הכל עובר. אבל כדי שיהיה לכם מה להתחלקל כל חודש וחודשו, 10,000 רובל יש לכם מוקצה כל חודש מטעם המדינה. והשתבר שמו באמת כך היה. והיא חי, חי ראש ושמחה ושלווה וחזר ללמוד את התורה הקדושה. כל זה בזכות מה? אתם יודעים בזכות מה? אמונת חכמים. זכות אמונת חכמים, מוריי ורבותיי. האדם צאי לה, אם אותו האדם היה אומר, מה זה השתי אותה אל הרב הזה מביא לי פה תפוח, אני עכשיו גם. הוא היה מרוויח איזה שקל אחד, היה נשאר עם החובות שלו ואיפה היה נמושע. אבל, שהאדם צאי לדעת שעיקר יקיים של האדם זה השמחה. אני אומר את זה קודם כל לי, כמה האדם צאי להיות, להשתדל להיות בשמחה. והדעת שהשם הוא רחמן, והשם הוא טוב, והשם חסדן, שאין בעולם, אין בעולם מי שרוצה להטיב בך כמו שהשם רוצה להטיב לך. אין בעולם. אבא, אמא, חברים, אחי, אחי, עד כאן. יש מישהו עוד יותר רוצה להטיב בך, רוצה לעזור לך, רוצה שיהיה לך הכי טוב, איזה מלך. מלכי המלכים הקרוי ברוך הוא, שאדם צריך לחדד את האמונה, ותדעו לכם, מוריי ורבותיי. רגע, שנייה אחת, אדם צריך לדעת, מוריי ורבותיי, כל המחשבות שבאים לנו בצערנו הרב, של דאגה, ומה יהיה, וכל מיני דברים כאלה ואחרים שבצערנו הרב בדור שלנו זה מצוי, זה בא נטו מצד מי? יצרה. יצרה זה בא מצד יצרה, שאדם צריך להיזהר מאוד מאוד. יעקב,
כן. נו, בכבוד. קשבו אליו לבית משפט, יש לך 6 מיליון, לא קרה לדפות מה. אתה היית מבין המאה, הנפטר לא היה לו ילדים, הוא היה עשיר. אמרת, 100 שיבואו משלמים ללוויה שלי, כל אחד יקבל 6 מיליון. שתבח סימו. טוב. שלא, לא שלך, שלא. שלא, שלא. טוב, מוריי ורבותיי. מוריי ורבותיי, לכן אדם יחזק את האמונה וביטחון בהשם יתברך. וידע שהשם הוא רם וניסה גדול ונורם. אדם, מוריי ורבותיי, שעכשיו גוי, אדם שאינו יהודי, האם מועיל ליטול את הידיים ליהודי? מה הפירוש? כותב מרן שאינו יהודי לא יכול ליטול ידיים ליהודי בבוקר. למה אין אף קמינה? למי שהוא חולה או זקן, שיש לו פיליפיני או פיליפינית. והם גם נותנים את הידיים לאותם חולים. עם כל הכבוד, זה לא מועיל. זה לא מועיל כלל ועיקר. למה? שהרי גוי אינו, שאדם שאינו יהודי לא יכול לטול את הידיו של אדם שהוא יהודי. והיה אומר תמיד מרן ראש הישיבה רבי יהודה רבי משה צדקה השם ילך עליו ותום שתה בנעימים, שכמה כאב גדול הוא שאותם זקנים, אותם זקנות, אותם אנשים מבוגרות, שכל ימיהם חיו חיי כשרות והיו זהירים לא להכניס בישולי גויים, היו זהירים לאכול דברים כשרים והכל כמו שצריך, ובסוף ימיהם מצמידים להם איזה פיליפיני או פיליפינית שאינם יהודים, ומלא אותם גויים מבשלים את אותו האוכל לאותם זקנים, ואז יש בזה בעיה של בישולי גויים. יש בזה בעיה של בישולי גויים. ואני הכרתי איזה מקום אחד שהוא גם אותה פיליפינית, גם היא מביאה אוכל לא כשר לעצמה, ומה בסוף התברר? איפה היא מבשלת את זה? בסירים שהיא מבשלת את האוכל לאותו הזקן, לאותו הקשיש. אז גם כל ימיו חי בקדושה. כל ימיו אז היה לו לאכול בשולי גויים. כל ימיו לאכול בכלים כשרים. מה, בסוף ימיו הכל נרס לו ככה? לכן מוריי ורבותיי, אדם שצריך להתפלל הרבה להשם, קודם כל אל תשליכני לעת זקנה. מורה שעולם שתמיד אני אהיה בריא וחזק עד 120 והכל, שאני לא צריך עזרה של בני אדם. אבל מה שכן, אדם צריך לדעת שלשים לב כמה שיותר בנושא הזה של בישולי גויים. הרבה אנשים הולכים חוץ לארץ, הם אומרים לי הרב, אנחנו בבית מלון אוכלים רק ביצים קשות, מה יכול להיות בביצים? מי בישל את אותם ביצים? יהודי? עם שמו שמואל הנביא? זה הכל בישולי גויים. זה בעיות של בישולי גויים. וכן זה שם בישולי, זה חמור. שומרים עם, עם גוי בישל, אפילו אוכל הכי קשר בעולם, צריך להכשיר את אותם כלים. צריך לדעת את ההלכות האלה, בצענו אבל הרבה אנשים חושבים, לא, העיקר שקשר, מה קשר? אבל מי מבשל את זה? מי עושה את זה? גם הביאו בשר הכי חלק, הכי בדד בית יוסף, עטרה, הכי מהדרין מן המהדרין. אבל אותו הבשר, מי מבשל אותו? אם גוי מבשל, יש בזה בעיה של בישולי גויים. גם בארץ, בטח, אני אומר את זה גם, שמאכן. מה הוא תודה לגוי? ודאי, תודה לו על מה שהוא עושה לך, אבל שהוא לא יבשל. כן? שם חמנן ניצלן, שם הצילנו, תראו מה זה דברים. כמה אדם צריך להתזהר בדברים האלה שחד ושלום לא יהיה. עכשיו, יש עוד כמה וכמה דברים שצריך נטילת ידיים. מה הם? אדם שהוא מסתפר. אדם שהסתפר, אחרי שההסתפרות שלו חייב, ליטול את ידיו. עכשיו, אפילו שהוא עצמו לא מספר את עצמו, אלא שמספרים אותו, גם תן ליטול את ידיים שלו.
זה לדעת ההלכה הזאת. אפילו שהוא עצמו לא הסתפר, אלא שסיפרו אותו, כמו היום, שרוב האנשים, פעם רוב האנשים היום מספרים את עצמם. אבל היום רוב האנשים מסתפרים, נכון? יש כאלה פעם בשבוע, כל יום חמשוש, ויש כל פעמיים, יש, אני יודע מה, לא יודע, היום אנשים חושבים, חייב שלא יגדלו השערות. מורי ורבותיי, צריך לדעת, אחרי שאדם מסתפר, צריך לשטוף את הידיים. לא צריך ליטול את הידיים דווקא בכלי, אלא מספיק לשטוף את הידיים. שתי דברים רק צריך נטילה. איזה שתי דברים? אוכל ובוקר. אוכל ובוקר. אבל שאדם יוצא מהשירותים, כן? או שאותו אדם ציפורניים, גוזל ציפורניים, גם כותב מרן שצריך ליטול את ידיו. לא צריך נטילה. מספיק שישטוף את ידיו. בלי כלי. זה חידוש הראשון לציון. הגאון רבי, אני עונה. גם שאדם שואה מבית הקברות, צריך ליטול בכלי או לא בכלי? מכר הדין לא צריך כלי. אלא שמה, גם התומה אינה חזקה כמו תומה של הבוקר, שהיה מספיק שישטוף את ידיו תחת הברז, זו התשובה. נכון, לא אמרתי שזה משום נקיות רק, נכון שזה גם משום רוח רעה, אבל הרוח רעה הזאת היא לא חזקה כמו רוח רעה של הבוקר. שערי, אם באמת זה הרוח רעה כמו של הבוקר, למה אתה מברך על הנטילה הזאת? למה? סימן שהאדם שיוצא מהשירותים, הוא גם צריך איתו את הידיים, אבל לא צריך בכי מספיק, שישטוף את ידיו תחת הכיור. וכן, האדם שיוצא מבית הקברות, או שהאדם אחרי שהוא יסתפר, צריך לשטוף את הידיים. אחרי שאדם גוזל את ציפורניו, יש כאלה אוכלים ציפורניים. תכירים את זה? את הגזענים האלה? אוכלים ציפורניים, גוזזים דרך הפה? צריך לדעת לא לעשות את זה, זה רוח תומה. זה רוח תומה לאדם! רב, סליחה, אם אני הולך לכפר של רבנו עובדיה, יפה מאוד, שאלה יפה הוא שואל. אמרנו שקברות צדיק, שאדם שהיה בבית הקברות, צריך ליטול ידיים. אם אדם הולך לקברות צדיקים כמו של רבי שמעון ברוך חי, האם צריך ליטול את הידיים? או אותו אדם הולך לקבר האריזל בצפת של רבי יוסף קארו, האם צריך ליטול את הידיים או לא? תשובה, אם זה קבר של צדיק שהוא לבד, אין מסביבו עוד קברות כמו רבי שמעון ברוך חי, כמו שמעון הצדיק, כמו נבי סמואל, כל הגברות שהם מבודדים, אז בכזה מקרה אדם לא צריך ליטול את הידיים בכלל. רגע, שנייה, אני אסיים את ההלכה. מחילה, שנייה, אני אסיים את ההלכה. אני, הנה, אני אגיע לקבר של הרב עובדיה יוסף. שנייה, מוריי ורבותיי, אם אותו אדם, אם אותו אדם הולך לקברות צדיקים שמיוחדים לבד, כמו רבי שמעון ברוך חי, כמו שמעון צדיק, או נבי סמואל, או כל מיני קברות כאלה, כזה מקרה, לא צריך ליטול את הידיים, אלא, לא צריך כלום, לא, גם לא עדיף, מחילה מכבודו. אבל אם אותו אדם הולך לקברות צדיקים שמסביבם יש עוד קברות, כמו אצל האריזל, בצפת, למעלה, או אצל רבי יוסף קארו, או כל מיני קברות צדיקים כאלה, אז כזה נקרא הוא חייב ליטול את הידיים. אפילו שהוא הולך לקברות צדיקים, אבל כיוון שהוא עובר דרך קברות שאינם קדוש העליון, לכן צריך ליטול את הידיים, בלי ברכה. קבר של מרן, הרב עובדיה יוסף. אתה נכנס לתוך בית הקברות או שאתה מעבר לגדר? אם אתה מעבר לגדר, שאתה עדיין לא נכנס לתור בית הקברות, אתה לא צריך ליטול את הידיים. אבל אם אתה נכנס לתור בית הקברות, אתה חייב ליטול את הידיים. לכהנים, לא נכון. לכהנים, לא ליהודים. לא לישראלים. בסדר? לכן שיוצאים וגם מועדים. אדם אחרי שהוא יתקלח, צריך לשטוף את הידיים. האם מברר שיצר או לא? על מה הוא מברר שיצר? היום רוב האנשים שמתקלחים, מחילה מגרותכם,
גם אם עושים מהרגליים, זה בדרך כלל, כן? ברגע שהוא מתקדל, אז יש גם מהרגליים, בדרך כלל. מה אתה אומר? אז לכן, אדם ישטוף את האדם שיוצאים מהשירותים, ואם הוא יתבר ברכת השיעצר. מה אתה עושה? לקבל... לא צריך. זה לא, אתה עדיין לא נכנסת לבית הקברות, כן? תפילה. עדיף כלי, יפה מאוד. בזה אתה עושה עם כלי. כל נקראת אלוקיך ישראל. לא חובה, לא, אמרתי, עדיף, לא חובה. חובה, אתה יודע מה חובה? בוקר ועל הלחם. אבל אתם יודעים, המשנה הוא רק... כן, זה גם מדין תבילה, נכון. אדם שהוא שכח את הפלאפון שלו בשירותים, אנחנו מדברים שיש לו פלאפון כשר, כן? יש לו פלאפון כשר. פלאפון מאושר. אחד השם שיש לו פלאפון טרף. עכשיו מורי ורבותיי, שאר את השעון שלו, את הפלאפון שלו בתור השירותים, הדין הוא שהוא חוזר להיכנס לשירותים כדי להוציא אותו, עצם, והוא לא התפנה, עצם זה שהוא נכנס, הוא חייב ליטול את הידיים, בלי ברכה. אבל לא צריך בכלי. אבל מחילה, אבל הצרכים של האדם גועל נפש, מה זאת אומרת? שים... מה זה משנה? לא מבין את זה. גם הצרכים של האדם נהיה בית מלון? עצם זה שזה שירותים, חלב סדר, זהו, נגמר סיפור. עצם זה שזה שירותים. אתה יודע, יש איזה מקום אחד, מסעדה. מנה עולה שם 400 שקל, 500 שקל, עשו אווירה טובה, חושך כזה, עם מאוד קטנים. למה עושים את זה? אתם יודעים למה עושים את זה? שלא יראו את הלחלוכים, לא יראו מה ששמים לך בצלחת שם, את השימוש שמחזירים לך. סיפר לי איזה יהודי אחד, הוא הולך עם אשתו, הוא יושב, הוא אומר, תסתכלי, מה הם רואים? כמו גוש של יתושים, ככה, שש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 ש
רבותיי, אתם יודעים, אנחנו נמצאים בגלות קשה מאוד, עם ישראל חווה גלות של ערב רב, גלות קשה ועצומה, שבצלנו הרב כמה עם ישראל סובל, כמה קשיים יש לעם ישראל, מבפנים ומבחוץ. ואז אני צריך לדעת, ראיתי הגמרא אומרת, מסרת סוטה דף ממחת, שבדורו של המשיח, רבי אלעזר אמר, בדורו של המשיח, היוקר יאמיר. אתם יודעים מה זה היוקר יאמיר? הכל יהיה יקר, ביום אחד. ואומר, יראי השם, ימאסו. אנשים שהם יראי שמיים, הם יהיו מאוסים. יהיה הסתה גדולה. הסתה גדולה. הסתה גדולה. נגד היהודים. הסתה גדולה נגד שומרי הדת בישראל. ועוד כתוב בדור של משיח, בני הדור כפני הכלב. אתם יודעים מה זה בני הדור כפני שנו? בני הדור כפני הכלב, אתם יודעים מה הפירוש? שכלב, מה הטבע שלו? הוא תמיד אוהב להוביל להיות בראש. אוהב לעקוף את כולם, להוביל בראש, להיות בראש. חיל אומר, בני הדור כפני הכלב. מה הפירוש בני הדור כפני הכלב? שהכלב עוקף גם את הבעל הבית שלו, אוהב להיות ראשון. אוהב להיות ראשון. זה בדיוק בדור שלנו. כל המריבות של כל הערב רב האלה, על מה, מי יהיה ראשון, מי יהיה ראשון. נעשה רוטציה, העיקר שאתה וגם אני בסוף. הכל מי ראשון יהיה. חוצפה. היום ככה רומסים את הדת של עם ישראל. ככה מנסים לפגוע בעם ישראל. אבל צריך לדעת שזה הצירה עם הלידה של האחרונים לביאת המשיח. שבקרוב אנחנו נזכה לראות בגאולה של ביאת המשיח. והאדם תמיד יתחזק באמונה בהשם, בביטחון בהשם, ולדעת שכל מה שהשם עושה, הכל לטובה. קל לומר, קשה מאוד ליישם, אבל אנחנו נעבוד על זה ביחד. ולדעת שהשם טוב, והשם מחמן, והשם רב להושיע, השם רב להושיע, תדעו את זה, השם. אתה מבין, אמר, מתי פותח את המלחמה ובנה?
כן, התכוננו, שלישי ורביעי. טוב, לכן מוריי ורבותיי, אדם מתחזק באמונה וביטחון בישם יתברך, וידע שהכל מהשם, בזכות דה השם מרחם עלינו. עכשיו נעשה מי שברך, בזכות דה שתענו אמן, יהיה לה רפואה שלמה. מי שברך, אמותם יוגשו תורו, צרה, רבקה, רחל ולאה, השם יתמלא ברחמים, ישלח רפואה שלמה לאלתר, להודיה בצרה, שהשם ישלח רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, היא בתור שאר כל חולנו ישראל, וכל הבריאים, השם יתמיד בריאותם, והשם ישמח אותנו, ויבשר לנו בשורות טובות קרוב במהרה, השם יעביר ממשלת זדון מן הארץ, וירים קרנן של תורה מעלה מעלה, והשם ייתן בליבם של כל בני ובנות עמו בצלאל שוב בתשובה שלמה לפניו, והגיע אותם בקרוב במהרה, בקרוב בבריאות ובשמחה, שאף פעם לא נכלה, שתמיד נהיה בריאים, ושתמיד נהיה בשורות טובות, ודעת ממשל יזכנו, במהרה ואבינו, אמן. אבא אחי, על כל בריאות אבו חוץ לכם הנפש רוח שנפטר לשלטו מן העולם. דוד חי בן ג'ולה. יצחק ארבל בן שרה. רבקה בת שנה. רבקה בת? שושנה. משם את תשע שרויים אחריך, בכלל אחר מסליחות, וכן ירצו מנומר אמן. בכבוד הרב. הרב הגיע, בכבוד. נעשה פרק תהילים. נעשה עכשיו פרק תהיה רפואת הילדה, הודיה בת שרה, למה נעצר מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה. צד אחד שלנו ועקב ישלח עזרה מקודש. בציון מסדר, יזכור כמו אתה אומר, הוא עוד אחד לתן לך, תן לך כבביך. כל עוד אחד ימי נעה, בשורתך, אהוב שלנו גדולים עלי גם שבתך, אתה ידעתי, קדושה אדוני. משיכו, יענו בשם כבר שלנו, נעוי לו ברכב, ואנחנו שם נזכירים הקרוב ונפלנו. אנחנו קמים לדודה, מה שאמר, יענו בו, קוראינו עכשיו חזק כולם ביחד. שיר למעלות אשא עיני אל הרים, עיני אבו עזרי, זרימי עמד בנושא שמיים וארץ, אל יתן אמון דרכך, אל ינום שומריך, הנה לא ינול בראשם, שומר ישראל אדומה, שומריך, אדומה צריכה לבניך, יום העם, השם, יש לו ככה, ברוך בלילה, אדומה שמור הכול, אדומה שמור צדתך ובורך, מעתה ועד עולם, מי שבערים אותו משהו אותו רוצה, יפקח, חבל השם ישלה רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף של אלתר, לילדה, הודיה, בת, השם ישלה רפואה שלמה, פרט הנפש, פרט הגופי, בתור שרק כל חולה עמו ישראל, אמן, כן יהיה רצון, אחר ואתה רב.